שאלה שאלו במכינה, שאלה טובה, כל השאלות טובות. איך יכול להיות שלאדם ירא שמיים יש בן שהוא לא ירא שמיים? לאן הלך כל החינוך? יש על השאלה הזאת ארבע תשובות, לא סותרות אלא משלימות. התשובה הראשונה היא היסוד של כל התורה כולה, שלאדם יש בחירה חופשית. כמו שאומר רמב״ם הלכות תשובה פרק ה', אם אדם, או דלת, לא זוכר, אם אדם רוצה להיות צדיק כמו שרבינו, הוא יכול. הוא לא אמר חכם כמו שרבינו, נביא כמו שרבינו, צדיק כמו שרבינו. הוא רוצה להיות רשע, כי רבן בנבט, הוא יכול. יש לו בחירה חופשית. אז בשביל מה יש חינוך? החינוך משפיע. הסביבה משפיעה, הכל משפיע, משפיע, אבל לא מכריע. אם אתה אומר שהכל, שיש גורמים מחוץ לאדם שמכריעים מה הוא יהיה, אז אתה כופר בברכה החופשית. בין שהגורמים האלה זה כוכבים כמו שהאמינו, או אלים כמו שהאמינו, או בתקופה המודרנית, אני יודע מה, מדע, מבנה המוח, זה האופנה האחרונה, מבנה המוח. אם אני מסתכל במוח שלך, אני יכול לנבא מה שאתה מתחליט, אז יוצא שאתה אין לך בחירה חופשית, וכולו וכולו, או פסיכולוגי, פרויד, תינוק קטן, יש דטרמיניזם, פסיכוסקסואלי, כל מיני סיבות שקובעות התנהגותו של האדם. לא נכון. אנחנו לא מכחישים שכל הגורמים האלה משפיעים, אבל הם לא קובעים. אדם יש לו בחירה חופשית. נקודה. ולכן מה הם שואלים על היום? למה לא שואלים על קין? ואדם וחווה היו צדיקי עליון, לעילא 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 מכל מה שאתה רוצה. ולמה אתה לא שואל על ישמעאל? ולמה אתה לא שואל על עשיו? ולמה אתה שואל על בני אלי? ולמה אתה לא שואל על בני שמואל? ולמה אתה לא שואל על אמנון ואבשלום? ועוד ועוד ועוד. או להפך, למה אתה לא שואל על אברהם אבינו שבא מתרח? ורבקה מבתואל, ורחל ולאה מלבן, ולמה אתה לא שואל על חזקיהו, שיצא ממנו רשע מרושע אחז, ומאחז ישע צדיק, וזה יאשיהו, וכן הלאה. אדם, יש לו בחירה חופשית. הוא מחליט מה שהוא רוצה. קושיה חוזרת. אז אם לאדם יש לו בחירה חופשית, אז בשביל מה החינוך? החינוך משפיע, לא קובע. אבל אם החינוך משפיע, אז הוא צריך להשפיע הרבה. אם הוא לא משפיע כלום, אז חבל על הזמן, חבל על החינוך. חבל מה זה, זה, זה נקרא חינוך משפיע, עשיו או ישמעאל או קין. תשובה. שנייה. ההורים הם לא גורמי החינוך היחידים. לא בימינו ולא אז. אז אנחנו לא בקיאים כל כך במציאות, אבל היום יש ארבע גורמי חינוך. הורים, בית ספר, תנועת נוער, רחוב.
בית ספר משפיע הרבה. הילד נמצא שם, לא יודע, 6 שעות ביום, 12 שנה. זה משפיע. ויש תנועת נוער. הוא לא נמצא 6 שעות כל יום, אבל תנועת נוער זה קשר חזק בין החברים, וזה משפיע, ומדברים יחד, ודנים. גם בבית הספר, לא רק בית ספר משפיע, לא רק המורים, התלמידים ביניהם מדברים ומתווכחים, ובכיתות הגדולות, ובאיזה שעות על גבי שעות מתווכחים. אז יש הורים, בית ספר, ג' תנועת נוער, ד' רחוב. רחוב זה מכלול ההשפעות הדיפוזיות הבלתי מוגדרות. עיתון, רדיו, טלוויזיה, אינטרנט. יש לזה השפעה עצומה לאינטרנט, על אנשים. זה... וגם בזמנים הקדומים, היו ספרים ועיתונים. יש שיר של ביאליק, אני לא זוכר, למדתי בגיל ילד. כולם נשא הרוח, כולם סחף האור, שירה חדשה, את בוקר חייב, הרנינה ואני לבד נותרתי, והשכינה אפי את כנף ימינה השבורה על ראשי יורידה, משהו כזה. גם כולם סחף הרוח, ואני נותרתי לבד. גם אותו בסוף סחפה הרוח. גם הוא עזב כל התורה, כל המצוות. נשאר יהודי מאמין, אבל לא מקיים מצוות. אז הרוח היא חזקה. הרב קוק באיגרת לרב מילשטיין, יש לו 6 איגרות על הבנים שלו שיצאו לתרבות רעה. תלמיד חכם, גדול, וזה, יצאו לתרבות רעה. רעה, רעה בחזקת 3. עזבו את התורה, עזבו את ארץ ישראל, ועזבו את עם ישראל. נעשו קומוניסטים ברוסיה. אז הוא אומר לו, זה כמו אנוס. על ידי שפרה בישה של רוח הזמן. רוח הזמן היא כל כך חזקה, היא כמו שפרה בישה. מה זה שפרה בישה? אדם, יש לו שפרה, והוא חוטא איתה. אז הוא אומר, אומרים התוספות, הוא נחשב אנוס. היא בבית, מפתה אותו נונסטופ, כי היא לא נשואה. אז זה מה שיש לה, אז הוא כמו אנוס. אז פה הוא מפותה על ידי שפרה בישה של רוח הזמן, ויהיה אפשר לחסום את רוח הזמן. החרדים מאוד מאוד עמלים לחסום, לא לקרוא, לא לשמוע רדיו, לא לשמוע כלום, לא, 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 לא אינטרנט, לא. אבל זה מלא שם, הם לא מצליחים לחסום. חלק גדול מהם יש להם טלפון כשר, אחרי תיהרגו אותם, ועוד טלפון סלולרי לא כשר. איך יודעים? זה לא קשה, יודעים לספור, יודעים כמה יש חרדים, כמה יש להם טלפונים. למה עד אחד צריך 2 טלפונים? אז יודעים שיש להם 2 טלפונים. לפעמים, ומסתכלים באינטרנט, וכולו, וקוראים את הדפים של כפירה, הכוונה, באהבה ואמונה, וכן הלאה, וכן הלאה. זה קשה מאוד, המילים לבנות חומות וחל, אבל קשה מאוד. הם גם מדברים, החרדים, סלנג ישראלי. איפה למדו את הסלנג הזה? בישיבות? אצל הרבנים? מדברים ככה. שזה החפה, שפה רחובית. עושים את עצמם לא יודעים. אז יש זמר אחד, זה איינשטיין, לא איינשטיין, איך קוראים לזה, שם דומה, מה? אריק איינשטיין, איינשטיין, לא, הוא אומר, משה איינשטיין, לא, אריק איינשטיין, עושה את עצמו כאילו לא יודע, והוא יודע טוב מאוד מזה אריק איינשטיין וכו'. זה חודר, זה מה לעשות, בכל מקום. זה הנימוק השני.
אז ההורים, הם לא לבד במערכה. אלא מה? יגדלו את הילד בבית, הום סקול, הוא לא ילך לתנועת נוער, הוא לא ילך לבית הספר, הוא לא יקרא עיתון, הוא לא יקרא כלום, בבית, חממה, סגורה. אז יש שעושים את זה. אבל זה לא מציאותי בשביל אומה שלמה. וגם ילד, אולי אין לו חברים, הוא יצא משוגע. הוא צריך חברים. זה פיקוח נפש, לדבר, לשחק, זה... נימוק שלישי. יותר מסובך. אפשר לקבל רמב"ן. אם יש רמב"ן עם פירושים על הרמב"ן, עוד יותר טוב. יש פה רמב"ן הוצאת מוסד הרב קוק עם פירושים על הרמב"ן. כן, זה פירושים על הרמב"ן. מה? פרשת ניצבים, כמובן. כי בפרשת ניצבים כתוב, שורש פורה ראש ולענה. אז יש ילד, הנה. פורה ראש ולענה. מה זה כל המילים האלה? הוא רשע. פורה ראש ולענה, הכוונה, שאם הבן הזה הוא לא בסדר, זה בגלל השורש לא בסדר. השורש רקוב, ולכן הבן רקוב. ברור. הגיוני מאוד מאוד. אומר הרמב"ן, הזכיר השורש, לומר כי הוא יכול להביא באלה הדורות הבאים, שהשורש אשר ממנו יצמחו, הוא לפניו היום, ואמר פורה ראש, לומר כי משורש מתוק לא יצא מר. זאת אומרת, הוא חולק על כל מה שאמרנו עד עכשיו. וכל אשר לבבו שלם עם השם הנכבד, ולא ירח כלל בעבודת גילולים, לא יוליד מודה בה. אם האבא לא מודה בעבודת גילולים, הבן לא יודע בעבודת גילולים. אם כן, הרמב"ן מקשה על כל מה שאמרנו. אני מתפתח. אבל רגע. ואל תקשה עליי בזה מן הכתוב. והוליד בן פריץ, יחזקאל, י' ח' י'. יחזקאל ראה שהרמב"ן חולק עליי, הוא בא להציל אותי. בן פריץ, אז הוא הוליד בן פריץ. אומר הרמב"ן, כי אמת הדבר. מה שהוא אומר, זה אמת. וסוד גדול. לא אוכל לפרש בו. איך יכול להיות שהוליד בן פריץ? פירוש. הוליד בן פריץ. למה אין פה פירוש? הוליד בן פריץ. עיין בריקנתי ובביאור אבו סאולה ובמאור השמש ובציוני. זאת אומרת, אלה ארבעה מסבירים את הסוד. הוא גם לא רוצה להסביר, הוא אומר, עיין. מה הסוד? סוד הגלגול. כלומר, הנשמה שלנו אינן נשמות חדשות. נשמות חדשות זה נדיר מאוד. זה אבל שם טוב, אומרים החסידים. זה הגאון מווילנה, אומרים המתנגדים. זה בעל התניא, אומרים חב"ד. זה הרב קוק כמובן. אתה רואה מה הגאון מווילנה, זה מסוג אחרים. אבל שם טוב מסוג אחרים, בלתניא, הרב קוק, זה נשמות חדשות. זה נדיר מאוד. קדושים מבטן, טהורים מבטן, וכו'.
גם הבת שם טוב אומרים שהיה קדוש מבטן וכולו. אבל אנחנו נשמות ישנות עם היסטוריה טובה ולא טובה. ואם ההיסטוריה היא לא טובה, מקבלים, איך זה נקרא? מועד ב', מועד ג', מועד ד', כי שלוש פעמים וארבע יפעל אלוהים עם גבר. שיפור, ציונים, עוד, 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 עוד. זה נשמות משומשות. לפעמים אדם שואל, ככה שואלים בגיל 16, מה יהודי בעולם? אחר כך כבר לא שואלים כי מתביישים, אז אומרים, יש חבר ששאל, איך אדם יכול לדעת יהודו בעולם? חבל שהוא לא שאל ישירות ואמר שזה בשביל חבר. טוב, קיצור, מה יהודו של אדם בעולם? פשוט מאוד. מה שיש לו יצר חזק. בשביל זה הוא פה. כי זה מה שהוא צריך לתקן. זה מה שהוא לא תיקן בפעם הקודמת. זה אין לו יצר הרע. זה הוא כבר תיקן. אין לי יצר הרע להשן. כנראה בגלגול הקודם התגברתי ולא ישנתי. או לפני הקודם. או לפני שימצאו סיגריות. לא יודע. זה... אז אין לי יצר הרע. משתעל במרחק של 100 מטר. אבל יש דברים שיש לאדם יצר הרע. אז זה מה שהוא צריך לתקן. בשביל זה הוא פה. אז יוצא שההורים, זה לא רק בני עקיבא, ובית ספר, ואינטרנט. זה הנשמה שבאה עם בעיות. כמובן, האדם לא יודע מה הגלגול שלו. הגריזל יודע, בא ליד קבר, זה גלגול של זה ושל זה ושל זה ושל זה ושל זה. חיפשו בעירייה, בניירת. כן, נכון. אנחנו לא יודעים. משה רבינו הוא גלגול של שט, ידוע. הוא גלגול של הבל ושל שט. הבל, שט, משה, ראשי תיבות, משה. משה, ראשי תיבות, משה, שט, הבל. ויום אחד הוא פגש מצרי. אמר למצרי, אנחנו מכירים, אה? לא, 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 פעם הרקת מישהו שקראו לו הבל? שלף אקדח? כמו שאומרים, נקמה זה מנה שאוכלים קר. יצחק מי שיצחק אחרון. לוקח זמן, אבל זה יטופל. לכן, זה גלגול של קין, אותו מצרי. אבל אנחנו לא יודעים סודות, אז לכן, גם זה גורם, על רבה. אם יש נשמה שהיא מאוד קשה, מאוד בעייתית, אז איפה מצניחים אותה? אצל הורים טובים וצדיקים שיש סיכוי שיוכלו לעזור. לא אצל הורים שזה הבן הזה מעצבן, זורקים אותו מן הבית. אז מה הועילו חכמים בתקנתם? אלא הורים טובים, סבלנים, אוהבים, עוזרים. אז הם מצליחים לתקן. או מצליחים לתקן למחסה לשיש ולרביע. זאת אומרת, שאם יש לי ילדים טובים, סימן שאני לא שווה כלום. זה לא ככה, זה מורכב, הרי לא יודעים את הכל. הנה, אברהם אבינו, היה בן ככה ובן ככה. יצחק אבינו ככה וככה, דוד גם וזה. זה לא חייב להיות אחיד. אבל לא אשמים. לפעמים ילד יש לו נטיות עצומות. כבר מילדות. ילד קטן. וכלו. אנחנו לא יודעים.
לכן, כמו שיש גורמי חוץ, בית ספר, תנועת נוער, רחוב, יש גם גורמי פנימה, שהם לגמרי חסויים. אמרנו שלושה נימוקים, בחירה חופשית, גורמי חוץ, גורמי פנימה. דבר רביעי, עוד יותר עמוק, ששייך לדור הזה. אפשר לקבל שמונה קבצים קובץ א'. אתה אומר, הבחור הזה הוא רשע מרושע קושן דרישתיים. תראה, בדור הזה אין אף אחד רשע מרושע קושן דרישתיים. זה לא קיים, זה לא נכון. בדור הזה אין רשעים. מה היה? היו דורות עם באמת רשעים נוראים ואיומים. חורבן בית ראשון, בית שני, וזה רשעים. מה יש לך עכשיו רשעים? מה אנו באמת? כן, ונונו, ונונו, בסדר. שהתנצר ומסר סודות האטום וכן הלאה. בסדר, הוא רשע. מצאנו אחד. אבל מה באנשים הם ונונו? מה נאמר, הוא הולך לצבא ונהרג בצבא ועושה טובות לאנשים. הוא רשע, כן, הוא חילוני. הוא חילוני, הוא חילוני. היה חבר כנסת יוסי שריד. הוא קיים? מה הוא? עדיין חבר כנסת? לא, כבר לא. הוא אימץ ילד קטן, חרדי. נתן לו חינוך חרדי. שילם לו כולל. עשה לו חתונה חרדית. אז הוא רשע מרושע? לא באמת. אלא מה? כל אלה תינוקות שנשבו. או כלשון הרב ציודה, מבולבלים. זה לא רשעי. ואחרי שאמרנו שהם לא רשעים, אפשר לצעוד הלאה. שמונה קבצים א', שינה אין זין. אין להיוועל כלל. אם אחרי עבור תקופה ארוכה של פעולת ישראל על עצמם ועל העולם. אלפי שנים אנחנו מלמדים אמונה. אמונה בשם ואמונה בתורה, אמונה בתורה בפנים, אמונה במוסר ובשם בחוץ. ישובו המחשבות של הכפירה להתפשט בעולם. פעם היה כפירה, כפירה, עבודה זרה, רישות, בא אברהם, אבינו, תיקן, תיקן, ואנחנו עבדנו, עבדנו, ואיתם פלח, הכל יורד לטמיון. אם כן, צדיק מה פעל? תשובה. כן, עיקר תיקון העולם ניכר במה שמתבטא בפה ודבר שפתיים. צדקות של אדם, וקדושה של אדם, ואמונה של אדם, זה לא בא לידי ביטוי בביטוי בדיבורים. דיבורים זה זול דיבורים, זה לא אומר כלום דיבורים. עיקר הדבר תלוי בעצמות שכלול החיים ופנימיות הנפשות באדם ובחיים המתפשטים במלוא כל. השאלה מה קורה לו בלב, מה קורה לו בעומק האישיות, מה קורה לו בעומק התכונות, זה האדם ולא הדיבורים. ובזה אין לשער כמה נתפתח העולם וכמה אמת, צדק ויושר מונחו בתוך עצם חיי הנפשות יותר ממה שהיה בימים הקדומים שאור השם לא פעל בעולם. עשינו שינויים עצומים אדירים באישיות של האנשים, של עם ישראל ושל כל המין האנושי. אנחנו יודעים במין האנושי יש עדיין רעים וכולו, אבל לא כמו שהיה פעם. אבל השואה, שואה זה יוצא דופן. ואם אתה חושב שגזרות תח ותת, חמלניצקי, זה היה פחות גרוע מהשואה, אז תקרא מה היה שם. זה לא נכון, היה גרוע מהשואה. הפנימיות של האדם היא דעת השם ואור השם. אתה אומר, יש ירידה, אין דעת השם. מה אתה קורא דעת השם? דעת השם נותן שיעור באמונה.
זה לא דעת השם. דעת השם זה מה שקורה לו בפנים. האם בפנים הוא טוב וישר? זה דעת השם. ואור השם, זה אור השם. אפילו כשהיא מתגלמת בלבוש של כפירה. יכול להיות אדם שהוא מצהיר, מדבר שהוא כופר, אבל בפנים הוא מאמין. במזל ביטוי, דעת השם. לא יתעלה לחכם בחוכמתו ירמיהו תת שמובא בסיום מורה נבוכים. ולא יתעלה לשיר בושרו, ולא יתעלה לגיבור בגבורתו, כי אם בזאת יתעלה למתעלל. מה? השכל וידוע אותי. זה מה ששווה. להשכיל את השם ולדעת את השם. מה זה לדעת את השם? כי אני השם עושה חסד, משפט וצדקה בארץ, כי באלה חפצתי נאום השם. כלומר, מי שעושה חפץ, משפט וצדקה בארץ, לא בשיעורים תיאורטיים באוויר, בארץ. זה נקרא להשכיל את השם ולדעת את השם. זה הסיום של מורה נבוכים. כי באלה חפצתי נאום השם. אז אפילו אם יש לו לבוש של כפירה, אמנם, אבל כל זמן שתוך העולם היה נשחט ועכור, פעם הפנים היה מושחת, מרושע. בית שני, יום הדפתת עמוד בית, עסקו בשתורה, עבודה ובמילות חסדים. אז המחרב, שנאת חינם, רשי, היו צדיקים, לא זוכר את הביטוי, זוכר כבר בגמר היומה, היו צדיקים מבחוץ, רשעים מבפנים. בפנים היו רשעים. אז למה למדו תורה? ללמוד תורה זה תמיד מעניין, שיעור תורה. אז הוא צדקה, ודאי. שנותן צדקה, מקבל משברך בארבע מנגינות, זה לא... דפתת עמוד בית. רשי, דפתת עמוד בית. שנתגלה אבונם, היו מכסים פשעיהם, לפי נתגלה קיצם, בני מקדש שני, רשעים היו בסתר. אבל מי שעסקו בתורה, ובמצוות, ובגמילות חסדים, אבל בסתר היו רשעים. אז זה מה שהיה פעם. תוך העולם היה נשחט ועכור. אותה קליפה החיצונה של אמונה, אבל מבחוץ דיבור אמונה, בלה בלה בלה, במסכת ברכות, י"ב עמוד ב', זה המומחיות של הנוצרים. מדברים, מדברים על האלוהים, מדברים, בפנים מושחתים לגמרי. אז אותה קליפה החיצונה הייתה טמאה באמת. קליפה של אמונה טמאה. לגבי הקדושה העליונה, היא ינקה מכמה דמיונות רעים וחבצים מתועבים, וכל מה שהעולם הולך ומתבשם, אף על פי שקליפת הכפירה מתרקמת לפעמים על הדעות, איננו כי אם משנאת הטהרה, מה שהטהרה שונאת את האחירות של האמונה המשופלת. שונאים את האמונה השפלה. אשר ינקה ממקור אישה, שונאים את האמונה המרושעת, ולכן נעשים כופרים. אבל בי שיש לה גם כן שורש בקודש עליון, אבל בפנימיי פנימיות, גדולה היא עריגה למקוריות תורה אלוקית, שהיא יסוד אמונת אלוהים. זה כתוב הרבה בספר אורות, הדבר הזה. שבלי שם השם המפורש, בפנים זה נמצא. וכו' וכו'. עוד כמה שורות. לכן, האנשים האלה, אתה בטוח שהם רשעים? אתה בטוח שהם כופרים? אולי הם לא כופרים. כי הם מתנהגים ביושר ובאמת ובצדק. אז הם לא כופרים. ואולי אלה שמדברים הרבה מילים באמונה הם כופרים? כי בפנים הם
מלא קינה ושנאה וטינה ועושים כל מיני קומבינות של דתיים. בעיה הדבר הזה. אמר לי אחד, איש עסקים אדיר, הדתיים מרמים בעסקים כמו החילונים. אותו דבר. נו, אז הם לא יודעים. איזה אישה מאמריקה אמרה לי פעם. בעבודה, אמרו לה, תפסו רבנים באמריקה, שחרדים, שרימו וגנבו. היא אמרה, לא, אמרתי להם לא. הם לא דתיים, הם רפורמים. אמרו לה, מה פתאום רפורמים? שטויות. הם חרדים עם כובע וזה. היא אמרה, לא, הם רפורמים. מה את מדברת שטויות? הם לא רפורמים. אמרתי להם, מה זה רפורמים? רפורמים. מה שהוא רוצה הוא מקיים, מה שהוא לא רוצה הוא לא מקיים. זה מה שאמרתי לכם. הם רפורמים. למה רפורמי זה מי שלא מקיים ציצית? אולי רפורמי זה לא, זה מי שלא מקיים יושר? אולי. איך אתה יודע? הכל, זה רפורמי, זה רפורמי. ולכן, מה שאנחנו אומרים, הבן הצדיק, הבן הרשע, תחשוב אלף פעמים לפני זה, הפילוסוף ניטשה, שלחם נגד אמונה, בעד כפירה, להרוג את האלוהים, אמר, אני לא מפרד מהנוצרים, הם לא מאמינים באל, הם סתם מדברים. אני מפחד מן האתאיסטים הסוציאליסטים, הצרפתים והאנגלים. הם מאמינים בשם, כי הם סוציאליסטים. אני אלחם נגדם, הם האויבים שלי. יש להם לב טוב. מעניין מה שהוא אומר. לכן, זה לא פשוט הדבר הזה. מי מאמין, מי לא מאמין. מי כופר, מי לא כופר. כמו שאמרה לי עורכת דין, אתה יודע מה? אני כבר לא יודעת מי דתי, מי לא דתי. הבנתם. לכן, זה הדבר האחרון. ודאי צריך להיות דתי, גם בתורה, גם במצוות, גם ביושר, גם באמת. כל אשר דיבר אלוהים, נעשה ונשמע. אבל כשאנחנו נפגשים לפני תופעות מורכבות של אנשים שהם חצי זה, חצי זה, החשבון הוא לא כל כך פשוט. וחז"ל אמרו, בצבא של דוד היו צדיקים, נפלו בקרב. בצבא של אחאב היו עובדי עבודה זרה, ניצחו בקרב. איך זה יכול להיות? חז"ל פשוט מאוד. בצבא של דוד דיברו לשון הרע. לא דוד, חס וחלילה, אבל הנגדו, הזיפים דיברו לשון הרע וכולו. ובצבא של אחאב לא דיברו לשון הרע. עובדיה, הנביא, החביא 100 נביאים, 50 מערה, 50 מערה, ואף אחד לא סיפר את זה. אחרי את אחאב היה בא, היה רוצח את כולם. קושיה. נכון? בצבא של דוד דיברו לשון הרע. זה אווירה, אווירה. אבל היו צדיקים. אז בגלל אווירה אחת, מי שמדבר לשון הרע, סימן שהוא לא הבין כלום. הוא לא הבין מה זה צדיק. כל החינוך שלו, כשל אחד גדול. נכון, בצבא של אחאב היו עובדי עבודה זרה. לא דיברו לשון הרע, בכל הכבוד, אבל עובדי עבודה זרה. לא! מי שעובד עבודה זרה. אבל הוא לא מספר לשון הרע, זה כשל חינוכי אדיר. הוא לא הבין מה זה עבודה זרה. זה מייאש, זה וזה, זה אפשר להתאבד, הוא לא מבין. אולי יש לו איזה אשוח והוא תולה איזה נוצצים, אבל הוא לא, לא, הוא לא קולט, הוא לא. זה מייאש מאוד. נו, אז לפעמים יש חשבונות מעניינים בעולם הזה, שנכונה. נכון שאדם דתי אתה לא יכול באמת לדעת
אז יש לו, זה מה שאנחנו אומרים, יש לו קליפה חיצונית של כפירה, אבל אולי בפנים הוא אדם טוב. מה? האם הפניות לא תמיד משפיעה על החיצוניות, בגלל שהחיצוניות שלו, הוא אמר הרב קוק, יונקת מאי הבנות. הוא חושב שהדתיים הם אנשים שליליים, שהורסים את המדינה, הורסים את הכל, הורסים את החיים. ככה הוא תופס. הוא חצי צדיק, חצי צודק, חצי לא צודק. זה לא מתור רישות. אבל הוא חושב שזה דבר מזיק. מסיכה חילול השם, זה המאמר עדר היקר. הוא חושב שזה מזיק. הוא אומר, מה זה? פה חיים דתיים במדינה, לא הולכים לצבא, מה זה? הוא יוצא מן הכלים. הוא משתגע. הוא לא מבין את הדבר הזה. אז הוא שונא את הדתיים, בגלל שהם לא הולכים לצבא. מה, אנחנו נהרג בשבילכם? אנחנו מוסרים נפש על התורה. לך, לך, לך. נפש על התורה. כן, אתמול היה תוספות קשה וכמעט שקלתי את חייו. כן, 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 כן. הוא לא מבין מה שהם אומרים. ולמה אתם לא עובדים? מה, נחזור לפרנס אתכם? ירושלים, עיר הקודש. עיר נכשלת כלכלית. מקבלת כל שנה קרוב ל-700 מיליון שקל תמיכה מהמדינה. שליש חילוניים, שליש ערבים, שליש חרדים, דתיים. החרדים לא מרוויחים כלום. הערבים לא מרוויחים כלום. החילונים עובדים קשה, וגם לא מצליחים להחזיק עיר כל כך גדולה. מקבלים מאות מיליונים. למה אתם לא עובדים? למה אתם לא עובדים עבודה מפרנסת? לא עבודה איזה של חצי אברך ששוטף רבע מדרגות. זה בזמן שהוא אברך, אבל אחר כך זה לא זה. אז הם כועסים, החילוניים. אנחנו מבינים למה. אז הם לא זורקים אבנים, הם לא מעליבים, לא אומרים כלום. אבל הוא להיות דתי? מה פתאום? ודאי שהוא לא רוצה, הוא רואה, שורה תחתונה מה שקורה. זה התוכן של מאמר הדור. לכן הפנימיות לא משפיעה על החיצוניות. כי יש לו טעות, איך הוא אומר שם הרב קוק. הטהרה הפנימית שלו מתקוממת נגד התורה. מה שנקרא חילול השם. קיצור, יש לו בן כזה, בן כזה. לא כל כך פשוט לשפוט אנשים. זה שופטים אנשים בשעת מבחן, שאלה אחרונה. זה דוגמה. בזמן הרב קוק בעדר היקר לא היה צבא. אבל היו דתיים לא ישרים. שקרנים ורמאים. בעסקים ובחלק כל מיני דברים. כל מיני קומבינות, כל מיני טריקים. מי הכניס את התוספות יום טוב לבית הסוהר? אנשים דתיים, רבנים שכינו בו. הם שהכניסו אותו לבית הסוהר. בעל שנה בשלטון, הוא בנס, בנס, הוא לא הוצא להורג. ובפעם השנייה, הוא לחם נגד אלה שקנו את הרבנות בכסף. מי קנה רבנות בכסף? חילונים? לא. למדנים. אז הוא הוכנס, על שנה אדירה, והוא הוכנס לבית הסוהר. ואז הוא כתב מכתב לבן שלו, שלמד בישיבה במס, בצרפת. חזור מיד. חזר מיד לווינה, אז הוא היה בווינה. ובדרך, הוא נח ביער, איזה לא יער כזה, גנים יפים, פתאום הוא רואה שור שרץ, הוא מתנפל על אישה עם תינוק. מיד הוא הבין, יש לה כובע אדום.
רץ לקח את הכובע, זרק, והשור הלך שם. ואז הגיע בעלה, שהיה מגדולי האצולה, תודה רבה, הצלת, וזה, וזה, אני שגריר צרפת, ווינה, והוא ידע צרפתית, הבן של הצוסות יום טוב, כי מזה בצרפת, מה אתה רוצה שעזור לך? שום דבר, שום דבר. אתה רוצה כסף? לא, שום דבר. שמח שעשיתי טובה. ואז הוא פגש את אבא שלו בית הסוהר. ואז הוא חזר לבן אדם הזה. אתה יכול לשחרר לי אותו? בוודאי, אני הולך מיד. אני אדבר עם הקיסר, ואשתי עם הקיסרית, לפעמים יותר קל. וכולו. אמרתי, תראה, הצלחתי להציל אותו ממוות, אבל הוא צריך לשלם כנס עצום. עשרות שנים הוא קיבל, שילם מיליונים מיליונים, וגם עזרו. אז הגוי הצרפתי הזה עזר לו. ומי יכניס אותו לבית הסוהר? דתיים. ומי יכניס בלתניה לבית הסוהר? גם דתיים. הדתיים שלך. מי יכניס אותו לבית הסוהר? עם הלשנות. בפעם הראשונה היא הלשנות שטויות. בפעם השנייה היא הלשנות כבדות מאוד. אתה כותב של הגוי, של היהודי יש נשמה אלוקית ונשמה בהמית, נפש בהמית, נפש אלוקית, ושל הגוי אין נפש אלוקית, רק נפש בהמית. לא מצא חן בעיני הצער. אבל היו לו הרבה שאלות, ענה לכל השאלות. זאת האישה של האחרונה, הוא חייך. עזבו אותו, הבינו את החיוך. כל השאלות האחרות, ידעתי לענות. גם זה אני יודע לענות. אתם רוצים שאני אענה? לא, לא, לא. נו, באמת. אז זה הדתיים שלך. אז לא כל הדתיים הם צדיקי הדור. אינטריגות וקומבינות ודברים ורמאות. אבל יש, ברוך השם, דתיים, צדיקים מאוד. הם אנוסים. זה תלמידי הרב צודה, כיוון שהרב צודה הוא היה אדם צדיק וקדוש, תלמידה ותלמידי תלמידה ועד סוף כל הדורות, גם אם הם רוצים להיות רשעים, הם לא מצליחים, מנסים, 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 כל המאמצים יורדים לשם. זה